כאן ליאור בסרטון החדש. חבר שלי ליאור שבר שבת אז לא יוכל לשחק, אבל הנה הבטחתי לכם את המשתמש החדש. הולכים להגיע למשתמש חדש שהולכים לעלות פה מלא גביעים ונאמר אתכם איך אם פותחים משתמש חדש אז איך להתחיל. ונגיע ל100 גביעים הראשונים אני אעביר לכם את זה, אז יאללה ביי. הגעתי ל100 גביעים. ניקח פה את הפרסים, תפסיק שעלונים, קרדיטים, לא. ואם אתם רוצים שכל לייק זה 300 גביעים שאני עולה לפרק הבא. בפרק הבא עולה עוד 3 ימים, והיום אני אעלה ל300 גביעים ואני אראה לכם עד שאני אקבע 300 גביעים. טוב, ביי. בסוף התוכניות השתבשו ואני אעלה אבל מחר כל לייק שאתם תוכלו לעשות אני הולך באמת לעוד 300 גביעים. אם לדוגמה 3 לייקים, מחר אני כבר 1,050 גביעים. אם יהיה 10 לייקים, אבל אני ככה רק על 2 פרקים הראשונים. זאת אומרת שאם לדוגמה בפרק הרביעי יהיה מלא לייקים, לדוגמה 20, לא, אני לא אעלה 6,000. לא, מה, הטקסט הזה לא עובד. טוב, אני אעבור לכם את השאלה. והנה המשחק האחרון שלי ל150 גביעים. אני אעבור לכם אותו מהיר. משחק מהיר. חכו, אני רק עושה משהו, מציק לי, זהו. הורדתי את זה מהמסך, עכשיו אני יכול לשחק. כן, בהתחלה סמודים, אבל אחרי זה יהיה אנשים סבירים ברמה. הוא מזכיר כל לייק ו300 גביעים, אבל זה עד הפרק הבא, כאילו בפרק שיוצא בעוד 3 ימים, זה תקף לעוד פרק, כאילו לא עוד הפרק שיוצא 3 ימים, זה ואז זה עוד פרק. לדוגמה, אם יהיה 5 לייקים, יהיה 1,500 גביעים. לא הספקתי ללכת. טוב חבר'ה, עזבו, אני אעשה עוד משחק אחד מהיר ויפתור גם את השטר. אם יוצא אדיר אתם חייבים ל10 לייקים ואני אעשה לכם 3,000 גביעים שיעלה הסרטון הזה 3 ימים. והנה המשחק האחרון, נצח אותו. Campeón! Face of Fury! The challenge is gone! בומבו קלט. אמרתי אדיר. באמת אתם חייבים לי 10 לייקים. טוב, נתראה בפרק הבא.
time, I gotta work.